דבר, בוא, מה קורה, תן לי תיקונים, אני אסביר לך, אוקיי, אתה שואל מה? אני אגיד לך מה, תגיד. כשאתה מתבלבל, מה שאתה עושה, אתה חוזר לנקודת ההתחלה. אוקיי, לא משנה, אה? מההתחלה, יפה, אוקיי? לא משנה מה עשית, מה חשבת, מה ידעת, מה שמעת, מה למדת, מה... אוקיי, מה אני רוצה? עכשיו, אם התשובה היא כלום, אז אין שאלה. לא. תמשיך הלאה, נקסט. אוקיי, לא, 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 אני אומר, כאילו, אתה אומר מאיפה, אוקיי, מה, מה? אוקיי, מה אתה רוצה, כאילו, בוא נחזור לך, מה אתה רוצה, כאילו, בוא נעזור לך. כאילו, אל תלך לי רגע, אבל חישובים, בוא נעזור בספונטני, מה אתה רוצה? תבין, עכשיו, אינסטנקטיבית במשך היום, תמיד תתחיל מחדש. כן, אני אעשה את זה. לא, מה אני רוצה? כאילו, נגיד, סוג של עוגן כזה, סוג של, כאילו, לאיפה אני רוצה להגיע או משהו כזה? כן, סוג של התמרכזות. מה אני רוצה? מה אתה רוצה? כרגע מה אני רוצה? כרגע מה אתה רוצה? הייתי רוצה ש... מה אתה חווה שאתה רוצה? צורה הכי פשוטה. אני חווה סוג של כאבים בגוף. אוקיי. ו... אתה לא רוצה שהם יהיו? אני לא אכניס לך מילים, תגיד אתה. כן, בעיקרון הייתי מעדיף שלא יהיו, מציקים לי, אבל זה לא מה שהכי מציק לי. אתה לא רוצה שהם יהיו, אתה לא רוצה שהם יציקו לך? אני לא רוצה שהם יציקו. מה אתה רוצה יותר, שהם לא... לא, מה אתה רוצה יותר, שהם לא יהיו או שהם לא יציקו לך? בעיקרון אני אומר, מעדיף שלא... אני מעדיף קודם כל שלא יהיו, אבל אם... אני רוצה לשאול, תחושת הביוס שלך הכללית היא מזה שיש לך כאבים בגוף, זאת האמת? לא. אוקיי, אז מה אתה מבואס? לא נראה לי כך. נראה לי שאולי זה אפילו תסמין. נכון, אז מה אתה מבואס בעצם? זה מה שאני מנסה להבין כבר כמה... קודם כל אני מרגיש גם סוג של כמיהה מאוד להבנה חזקה ואני מתוסכל. להבנה. להבנה, כן. אני מרגיש ש... להבנה של מה? להבנה של עצמי. אם אני אקח את זה לשיח, כנות לשיח אמיתות, כאילו שאני אשאר את זה כאן, רוצה לעשות את זה, לא רוצה לסבור. אתה יודע כמה דברים אמרת בדקה הזאת? אמרת אני רוצה להגיע להבנה, אמרת אני לא רוצה לסבול. לא, כי אני חושב כאילו... לא, עזוב, עזוב, גם אני לא רוצה לסבול, למה אתה סובל? אני גם סובל. לא, אני לא רוצה... אז להגיד אני לא רוצה, אתה יודע מה, אני לא רוצה לסבול. אתה סובל? אני גם סובל. נו, אז מה אתה פה אומר משהו לא מדויק? אני מסכים איתך. איך יכול להיות שכל מה שאתה רוצה זה לא לסבול אם אתה לא חושב, אם אתה לא חושב שאתה סובל? אני חווה שאני גם סובל. נו, אז אתה גם רוצה לא לסבול. נכון. אוקיי, אבל מה העיקר? אתה מבין מה? אתה מבין מאיפה אמרת פה משהו לא נכון? לא, אני מבין את זה. זה אחת הסיבות שלא עוד לא מיירתי לפגש איתך, כי אני עצמי. לא, אבל צריך לבדוק את זה. בסדר, אתה יכול להגיד, בכל שלב אתה יכול להגיד, לא מיירתי להיפגש איתך כי רציתי לסגור את הנושא הזה. בסדר, תיפגש איתי אחרי שלא תצטרך להיפגש איתי. לא, אז אנחנו עוזרים להתקדם, לעשות סדר במחשבות. אוקיי, אז בעצם אנחנו ננסה לעבוד מה אני רוצה. אני, תראה, מה אתה רוצה לעזור? זו שאלה פילוסופית מדי. בואו נדבר על החוויה הכללית. נגיד בימים האחרונים אתה בתחושת ביוס כללית, לפחות ככה אתה משדר. נכון, אני ככה מרגיש גם. ככה אתה משדר לפחות. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בוא ננסה להבין מה היא נובעת, מה היא משקפת. קודם כל הייתי בתקופה, אני לא יודעת כמה זה קשור, אבל אני יכול להיות שזה קשור של סוג של מתח מסוים. סוג של מתח מסוים. סוג של סטרס מסוים. עכשיו, יכול להיות שזה בעקבותיו כל ה... יכול להיות. אבל... ממה זה נובע?
אולי זה סוג של... סוג של תסכול. ממה? מזה ש... דרך אגב, אם אתה רוצה לדעת מה אתה לא רוצה, אתה גם יכול לשאול מה, מה אתה מאוד רוצה. נגיד, אני לא רוצה לסבול, לא מסתדר, אוקיי, מה אני מאוד רוצה? אז אני לא רוצה את ההפך שלו. כי אם יש משהו שאתה מאוד רוצה, אתה גם דרכו יכול לאתר את מה, כאילו, כדי לבדוק מה רע לך, אתה יכול פשוט לבדוק מה אתה מאוד רוצה. כן, אוקיי, אז, אם אני אלך על מה אני מאוד רוצה ולמה אני לא משיג אותו, זה בעצם אני הצבתי לעצמי סוג של יעד מסוים, ש... שכרגע אני לא עומד בו. וזה חלק מהתסכול מסוים. למרות שאני לא בסדר, אני כן מרגיש איזה סוג של התקדמות, אבל... אבל יש את העניין הזה גם כן של... אני מסכים איתך, כבר אמרת לי את זה פעם, שאמרת לי כאילו שאני רואה כל מיני אנשים, כל מיני כולם עם הפרוג'קטורים שלהם, הדליקו את האורות. כולם מוצאים תעודת זהות, ועשית את התעודה על הקיר. ואני מרגיש כאילו סוג של מאחור. מהיבט מסוים. ואולי זה גם מזה. אולי זה גם מזה. חוץ מזה דיברנו על העניין הזה של ה... שאלה? של הקף? כן. אוקיי. אז זה גם משהו ש... אז זה מהות הדבר. אני לא יודע מה מהות הדבר, אני מנסה לעזור את זה. אז בוא ננסה, מתוך כל מעניין. מה הכי העיקר? מה, איפה... תראה, במקום לשאול, תראה, מה שאלתי? למה אתה מבואס? אתה מחפש בעצם לענות לי מה גורם לך להרגיש רע. במקום זה, נשאל מה יכול לעשות אותך שמח, אוקיי? בסדר, אז דרך זה נמצא. אתה הבנת? מה יכול לעשות אותי שמח? אתה הבנת? אני יכול להגיד. אותו דבר מהזווית ההפוכה. כן, אני יכול להגיד לך מה לעשות. אוקיי. מה שיכול לעשות אותי שמח, ש... מה שאתה חושב שיכול לעשות אותך שמח. מה שאני חושב שיכול לעשות אותי שמח. אוקיי. זה... כיום, כרגע, מבחינתי אני רוצה להבין את עצמי באופן מוחלט. להבין מה... אני רוצה לשאול שאלה, האם אתה מבין שמאוד יכול להיות שבסוף אתה תיתקע במצב מאוד גרוע? אתה מבין? לוקח את זה בזאת? יכול להיות, אבל אני כבר בפנים. אתה יודע מה יש לך שאין לי, נגיד? כן. מה תקווה? אתה מהיבט מסוים, אוקיי? אתה נגיד, לא, אתה לא הבנת, אתה לא הבנת. למה? אתה נגיד, אמרת עכשיו שאתה רוצה, אמרת, מה יעשה לי טוב, מה אני חושב שיעשה לי טוב, אוקיי? אבל מאוד יכול להיות שתבוא ליום שוואלה, זהו, שום דבר לא יכול לעשות לי טוב. אז אתה תחווה את כל המציאות אחרת, אבל החלום הזה של מה יעשה לי טוב הוא... מה זאת אומרת של מה אני אעשה לי טוב? קודם שאלתי אותך מה יעשה לך טוב, אז... לא, שאלתי אותי מה אני רוצה. כן, מה יכול לעשות לך טוב, מה ישמח אותך, אוקיי, מה אני חושב שיעשה לי טוב? אני לא יודע אם זה ישמח אותי, אני לא... באתי להגיד שתבין, שאם תבין את המציאות, יכול להיות שאתה... לא, כי התשובה לשאלה הזאת, ששום דבר לא יכול לעשות, שום דבר מוגדר... נכון, בשביל... לא יכול לעשות לך טוב באופן מוחלט. נכון. בסדר, בסדר. חוץ ממוגדר אחד שהוא בעייתי. אני די מודע לזה, וזה חלק מהתסכול. בוא נראה, ברמת ההגדרה, אם הייתי אומר לך מה אתה הכי רוצה, מה אתה חושב שאתה הכי רוצה? תראה, בוא נניח שכאבים בגוף וכל זה, זה מבטא סוג של לחץ נפשי. אני מניח שזה זה. אוקיי, אוקיי, הגיוני. עכשיו, מה מבאס אותך? קשה לך להגיד מה מבאס אותך, כי זה בעצם להזדהות עם חוויית חיסרון, ואתה לא רוצה להזדהות עם עצמך. לא, אין לי בעיה. לא, אני לא אומר במובן שקשה לך. אני אומר במובן שפשוט, אתה באמת לא כל כך מזדהה עם חוויית החיסרון. אז בוא נלך על הצד ההפוך, מה אתה מאוד רוצה שיהיה? אני אשאל אותך יותר, מה אתה יותר רוצה? לא לסבול או להבין את עצמך? להבין את עצמי. יפה. זאת אומרת שמה שמציג לך זה לא זה שאתה לא סובל, זה לא זה שאתה חושב שאתה סובל. כן, גם זה. אבל להבין את עצמי הוא כאילו, זאת אומרת, הסבל הוא בעצם בגלל שאתה לא מבין את עצמך. מה שאתה רוצה להבין ולא מבין. אוקיי. דומה, לפחות כאילו מצאנו משהו. עכשיו בוא ננסה להגדיר מחדש.
מה זה אומר עבורך להבין את עצמך, ומה אתה עושה, האם זה אפשרי או לא, ובכל מקרה מה אתה עושה כדי להתקדם לכיוון המטרה הזאת? או לנטישה מוחלטת שלה. גם נטישה מוחלטת שלה זה שווה ערך למילוי הרצון שלה. כן, כל עוד יש כבר חיסרון הזה, זה לא סיימתי, אני לא מרגיש את זה. אוקיי, בוא נתחיל מההתחלה, בוא ננסה להבין. מה זה אומר? אני רוצה להבין את עצמי, מה זה אומר? אני רוצה בעצם להגיע לנקודה אחת שאין לי בה שום ספק. שום דבר, משהו אחד שאני בטוח בו, וזה, לסגור את העצם. מבחינתי זהו, משהו אחד אני בטוח בו. עכשיו יש לי שאלה, אתמול מה שדיברנו, אתה שאלת אותי למה, אתה שאלת אותי למה, למה אני רציתי להבין אם בכל מקרה לא חשבתי שזה יעשה לי טוב. עכשיו אני שואל, המקום הזה, אתה אתמול אמרת לי, אתה אתמול הבאת פליאה מזה שבן אדם מנסה להבין את עצמו בלי שזה הוא חושב שזה יעשה לו טוב. בלי שהוא דואג לאינטרס שלו, משהו כזה. למרות שכשאני מנתח את זה, עצם זה שאני רוצה וזה חסר לי, אז אני חושב שזה יעשה לי טוב. מההיבט של שאני אדע את זה. לא, זה לא ישנה לי את החוויה, אבל אמרתי, זה מעלה לי את הרצון לדעת. כאילו, אני כל הזמן רציתי לדעת, עכשיו יש לי הזדמנות לדעת בלי לפחד שיהיה לי רע. אוקיי, כאילו, זה עדיין כדי לעשות לעצמי טוב. אבל השאלה היא, כשאתה אומר, אני, שאתה רוצה להבין את עצמך ולהיות בטוח וזה וזה, מה מניע את הרצון הזה? אני אגיד לך, אני שומע כל מיני דעות, כל מיני סיפורים. שלך, של אחרים, כל מיני נועים כאלה. אוקיי. ודאי, נמאס לי, אני מתבייש בעצמי בקטע הזה. אני מתבייש בעצמי, כאילו, אני צריך שיספרו לי על עצמי. כאילו, מה נסגר? זה אומר ככה, איזה, כן. ולמה לא לקבל את האופציה שכולם צודקים? יכול להיות. אבל אני רוצה כבר להבין מה, אוקיי, אין בעיה. כולכם צודקים? מה אני אומר אבל? מה, איפה אני בסיפור הזה? אולי אין אני בסיפור הזה. אז אין אני, אז שיש, שאני אבין שאין אני, ונסגור עניין, אבל כאילו מה... אולי אין אפשרות להבין, אולי אין אף פעם תשובה. אולי אין אפשרות להגיע. אז שאני אבין בוודאות שאין תשובה ונסגור... אולי אין אפשרות להגיע לוודאות הזאת. אז אם אני אבין את האפשרות הזאת, אם לא, אבל מלא, אז אני סוגר את העניין. הכל ה... די. מה, כאילו... דבר, תסביר. תשים לב, בשבילך. שקודם, מה אני רוצה, להפסיק לסבול את הסובל, גם. אבל זאת אומרת, די, זה הרבה יותר חזק מגם. נכון. אוקיי. כאילו... זאת אומרת שלצורך העניין, כשאתה ענית לי שאתה גם סובל, התכוונת סבל גשמי לצורך העניין, אני מניח. או סבל רגשי או משהו. אבל אם באותו רגע היית חושב על זה שאתה לא מבין את עצמך, אז היית אומר, כן, אני סובל. נגיד שהיית אומר את זה, היית אומר את זה יותר חזק מהגם. אתה סובל? גם. אתה רוצה לדעת, אתה רוצה להבין את עצמך? מאוד. אז זה לא גם, זה מאוד. אוקיי. טוב, מהצד הזה של זה, אני אגיד לך למה אני אומר את הגם. לא, אני רק אמרתי שהמילה סבל, בעיקרון מה שאתה רוצה מאוד ואין לך, זה מה שאתה סובל מאוד. זהו. תראה, בוא נניח... גם כי אם הייתי... כי אני הרגשתי סבל יותר גדול בחיים שלי. בזמן, פרק זמן קצר מאוד. יחסית. ואני מכיר סבל יותר גדול מבחינת העוצמה. לכן אמרתי גם. לא יודע, יכול להיות, תמיד יכול להיות סבל יותר גדול. רגע, לא מבין, מבחינת העוצמה, נגיד זה שאתה רוצה להביא את עצמך, זה לא, אתה לא חווה את זה בעוצמה? אני חווה את זה בעוצמה, אבל אני לא מרגיש את זה כמשהו כאילו... כסבל פיזי, זה הכוונה. אוקיי. אני חושב גם ש... אז מה אתה נגיד רוצה לה... אוקיי, מה אתה חושב? אני חושב שגם כאילו מבחינת ההתמסורת שלי לדבר, אני חושב שזה הופך להיות יותר אובססיבי. ממש, כאילו, מתוכו. זהו, זה לא קל. תראה. בוא נניח, תראה, אני הגעתי למה שהבנתי בסיפור מסוים, ברצף סיבת תוצאה מסוים, אוקיי? אבל בוא ננסה איך שאומרים, שזה יהיה לך כמה שיותר קל התהליך, אוקיי? תראה, קודם כל, ככל שאתה רוצה יותר, זה יותר דוחף אותך לסוף, בסדר? נניח, לא למצוא איפור, אבל נניח.
אתה בכל מקרה כבר תקוע באמצע, אז ככל שאתה מתקרב יותר לרוצה או לא רוצה, אז אתה מתקרב לסוף, בכל מקרה. עכשיו תסתכל. קודם כל אתה צריך להבין שזה סוג של תהליך. אוקיי? זה סוג של תהליך, נכון שזה דורש מאמץ ונחישות, אבל זה גם תהליך, כאילו אי אפשר להקדים את המאוחר. נכון. זאת אומרת, אפשר להקדים את המאוחר, אבל על ידי זה שפשוט תרוץ יותר מהר את הדרך. את הדרך אתה חייב לראות בכל מקרה, כאילו אתה בסוף צריך לחבר את הנייר לאלוהים. זה לא משנה, זה או שאתה עושה את זה בשנה או ביומיים, אבל בכל מקרה בסוף החיבור צריך להיות קיים. עכשיו... תחבר לי את הנייר לאלוהים. לא, עזוב, לא חבר את הנייר לאלוהים. עכשיו השאלה היא זה איך אתה מאיץ את התהליך, זאת אומרת, איך אתה מאיץ את התהליך. עכשיו, ככל שאתה תעבוד בצורה יותר מסודרת, אז אתה תחסוך כמה שפחות קונפליקטים, וכאילו, וזה יקרה מעצמו בסוף. אוקיי. מה? לא, בוא כאילו, כמו שיש לך, כאילו, מה שתעבוד לפי סיסטמה. אוקיי. כמו רובוט, לפי סיסטמה אתה עובד, וזה ייפול מעצמו הסימון בסוף, אוקיי? אוקיי. מה אתה חושב? יש סיסטמה מסוימת, אני כאילו מנסה, אני כאילו רוצה להביא אותך למצב שביום יום אתה באופן מודע, תראה, מה שקורה אצלך, יש אצלך סוג של בעיה, שהיא, אתה יכול להגיד שהיא מחויבת, אבל זה אפשר, זה מה שתרצה. מה שקורה אצלך, שבגלל שאתה רוצה להבין את עצמך, אז אתה בדיכאון מסוים, ואז אתה פחות מתרכז במה שקורה סביבך, אוקיי? שזאת נגיד תופעה שאני לא זוכר אותה מאצלי. אם הייתי לבד, אני לבד, אבל סביבי הייתי... למרות שאולי נגיד אותו דבר, אוקיי, אולי פחות הייתי באינטראקציה עם אנשים, לכן אני לא זוכר את התופעה הזאת. אבל לא היה נגיד מצב שהוצאתי מילה מפה ולא זכרתי. אין דבר כזה כמו צריך עכשיו לדבר, רגע, מה אמרתי? מה שאלת? אז מה, למה דיברת? עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לומר, ש... בוא תנסה יותר להתחבר לחיים שמחוץ לתהליך שבעיניך נתפס כמחוץ לתהליך של הספר להיות תלויים לצורך העניין. דוגמה. נגיד שאתה קורא בספר להיות תלויים, אתה מתעמק בנושאים מאוד ספציפיים. אוקיי. לדוגמה, האם פה יש שולחן, בסדר? דוגמה, אתה מתעמק בזה, אוקיי? עכשיו, בעיניך לדוגמה, נגיד להתעמק בפרסומת בטלוויזיה, אתה חווה את זה שונה מלהתעמק במשך השולחן. האמת שאני מתעמק דווקא בדבר הזה, לא, כן. אתה מתעמק באופן מסודר. מה זה באופן מסודר? זאת אומרת, אתה... כשיוצא לך, או אתה באמת כל היום, נגיד, אתה מדבר בעבודה עם אנשים, כל משפט, מה הוא אמר, למה הוא אמר, למה הוא אמר את המשפטים בצורה כזאת? למה הוא הוסיף את המילה הזאת? למה הוא הוריד את המילה הזאת? ככה, כל משפט. אני לא יכול להגיד לך כל היום, כי... לא, אוקיי, אבל זה קורה בעבודה, נגיד, בנושא החברים? כן, בטח. רוב הזמן אני בעבודה, אני מתעסק עם זה. אוקיי, תראה, בהנחה שכן. רגע, אם כן, אז אני אגיד לך מה אני לא מבין. אם כן, אז איך זה שלפעמים אתה מפספס? מה אמרת או מה שאלו אותך? אני לא מבין את זה. אני גם לא מבין את זה. כי אם אתה אומר שאתה מרוכז מה אומרים לך, אז איך אתה פספסת מה אמרו לך? לפעמים מה שקורה, תראה, יש... מה שקורה זה שאני... תראה, אצלך יש משהו שמטריד אותי, תראה, לפעמים... אתה לא זוכר מה אמרו. מבין, לא הייתי פה, הייתי מקום אחר. אבל אם אתה עונה לשאלה ואתה לא זוכר מה שאלו אותך, זה אומר שלא היית מרוכז כשנתת את התשובה. נכון. אז זאת כבר בעיה, כי להיות פה ולא להקשיב, זה fair enough. אבל להוציא מילים מהפה ולא להתרכז על מה ענית אותם, זה לא fair enough. שאלה, אם בכלל זאת האמת, אם זה קורה לך הרבה פעמים, אני לא יודע, שאתה אומר משהו ואתה לא זוכר מה אמרת או דברים כאלה. כן, לא תמיד. אבל זה קורה לי יותר לאחרונה. אוקיי, בוא נחשוב איך בצורה הגיונית, איך אתה יכול לעבוד בצורה יותר מסודרת. בוא נחשוב בצורה הגיונית. אתה עובד לפי סיסטמה, לפי מה אתה עובד? קח דוגמה, נגיד, את א', א' מהפייסבוק. אוקיי? א', כן. אוקיי. שאתה, מה אמרתי לך לפני שני משפטים? אתה לא עובד לפי סיסטמה. מה זאת אומרת אתה לא עובד לפי סיסטמה?
אתה מנהל שם עדו שיח, אוקיי? ואני אומר לך, תקשיב, אני נכנס לדיון וכותב פוסט נפרד עבורך וכותב, תקשיב, תנתח את הסיסטמה של העדו שיח, של מבנה, תשנה את האסטרטגיה של העדו שיח, ומה אתה עושה? ממשיך באותו שטנץ של העדו שיח, כמו שניהלת לו אותו מקודם. אוקיי. עוד פעם. מה, איך אתה רוצה שאני אעשה את השיח? אתה לא מרוכז. אתה קפצת קדימה. אוקיי. לא משנה איך. אתה קפצת לי לאיך, לא מעניין איך. תבין קודם כל מה אמרתי. עומדת מולך ישות. ישות. ישות, ישות, ישות. אתה מנסה להגיע איתה להבנה, להסכמה, אתה שואל שאלה. אני מניח שאתה רוצה שיבינו אותך. אתה מנסה להעביר מסר, אתה רוצה שיבינו אותך. אני אגיד לך משהו? אל תזרוק, לא. שכתבת את המשפט, ביטאת רצון שיבינו אותך. אני מניח ש... אתה מנהל דו שיח עם בן אדם, ברור שאתה רוצה שיבין אותך. אוקיי. אוקיי, אתה מנהל את דו שיח, אתה עונה לו, אתה מנהל את דו שיח, אז זה אומר שאתה היית שמח אם רם מבין אותך. כן. אבל זה לא המטרה שלי יותר... לא, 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 מה אכפת לי שיבין אותך? מה אכפת לי? הבנתי. עכשיו, עומדת מולך אותה ישות, ואתה מתחיל... לדבר, אוקיי, ואתה נוצא ועונים לך וזה ועונים לך וזה ועונים לך וזה ואז אני נכנס, ואני אחזור עוד פעם ואז אני נכנס לדו שיח ואני אומר, תקשיב, תנסה למצוא מה השורש הנפרדות בינך לבין אותו אדם ותנסה לראות איך אתה משנה אסטרטגיה. אני אומר לך, תנסה לבדוק מה שורש הנפרדות בינך לבין אותו אדם, ותנסה לשנות אסטרטגיה. מה זה שורש הנפרדות? אתה לא מבין מה אני אומר? לא מבין. אני דוגמה, הגעתי לזה. לא משנה. זה פייר אינף שאתה לא מבין, אבל הפשע הוא לא בזה שאתה לא מבין את מה שאני אומר. הוא בזה שאחרי שכתבתי, המשכת פשוט בדו-שיח הקודם. במקום לעשות סטופ, רק רגע, בוא ננסה להבין מה אמרו לי, בוא ננסה לראות באמת איך אני משנה אסטרטגיה, כי אני חוזר על עצמי. כן, אז למה המשכת? אני חשבתי אולי שאני משנה משהו, אולי, לא יודע, ניסיתי, תראה, לדוגמה. רגע, מה זה חשבתי אולי שאני משנה משהו? האם היה לך ברור מה שינית? יכולת להגדיר, קודם פעלתי בשיטה א', עכשיו אני פעל בשיטה ב'? כן. מה כן, מה שינית? פתאום, כשאמרת לי זה קפץ לי משהו, פתאום הבנתי, אוקיי, על מה אנחנו בכלל, על מה המחלוקת בכלל? שאלתי את זה בכלל, על מה אנחנו מתווכחים? על מה הוויכוח? פתאום אמרתי, אוקיי, רגע, אתה מה? עזוב שבהתחלה לא הבנתי את התכלית של... אוקיי, מה המחלוקת? ואז הבנתי פתאום, נפלה לי הבנה, שבעצם יש דברים שאנחנו מסכימים עליהם, יש דברים שאנחנו לא מסכימים עליהם. אתה מאוד מספר סיפורים מעניינים, אבל אתה לא מרוכז. אמרתי, האם שינית את האסטרטגיה של הדו-שיח? לא. דו-שיח עושים באסטרטגיה. אז אני לא מבין. יש אסטרטגיה. אוקיי, שלמה... עכשיו, למה זה חשוב, האסטרטגיה של הדו-שיח? כי אותו א' נמצא בתוכך. נכון. ויש בתוכך את אותו סוס פלאקשן, שהוא אותו א', אותו א', ואתה מסביר לו, והוא הפוך. אתה מסביר לו, והוא הפוך. ואתה אומר לו, והוא הפוך. אתה מבין? עכשיו, אתה, שאני אומר לך, תשנה את האסטרטגיה מול אותו א', כי אותו א' מייצג סוג של תפיסה, סוג של גישה. ואם אתה לא מצליח, עכשיו, אם אני לדוגמה, לא מעוניין לשוחח עם אותו א', אוקיי? לא מעוניין, אז אני לא חייב שום דבר, אבל אם הייתי מחליט שאני רוצה לשוחח איתו, יש אסטרטגיה איך משוחחים. קודם כל, השיחה שלי איתו היא לא למטרת חולין, השיחה שלי מבחינתי היא למטרת לימוד. מבחינתי ברמת מבנה הדו-שיח זה כמו דו-שיח הרשים. אתה אומר א', הוא אומר לך ג', אתה אומר נון, אומר לך ד'. אז למה אתה מתכוון? לא, לא אסביר לך. אני לא מבין למה... לא אסביר לך, אני מנסה להסביר לך משהו פנימי יותר. תסתכל על המהות של מה שאני אומר, לא על מה היית צריך לעשות ברמת דו-שיח. אוקיי. אל תנסה למצוא, רגע, מה הייתי צריך לעשות? איך הייתי צריך לדבר? לא, כגישה, אתה מדבר על גישה. לא, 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 לא. גם אל תנסה להבין איזה גישה היית צריך להגיד לאמץ. אוקיי, אז מה... תנסה להבין את זה שצריך לפעמים לשנות את הגישה. אתה מבין? יש מה הייתי צריך להגיד לו, יש איזה גישה הייתי צריך שתהיה לי, אבל המסר שאני מנסה להעביר לך זה שכשאתה נתקע, אתה צריך לפעמים להחליף את הגישה. הבנתי. אני לא מנסה לך איזה גישה לאמץ. הבנתי. אסביר לך לשנות אסטרטגיה דרך רגע. הבנתי. למה אני לא מצליח את הקשר איתו? כי, אוקיי, איך אני משנה את הגישה? לא אכפת לי מה הגישה.
אבל שתבין שיש לפעמים מצבים שאתה צריך, שצריך שינוי גישה. כי מבחינתי, במה שקרה נגיד בדו-שיח שלך ושלו, ברמה דו-שיח שני אנשים שיושבים מדברים, הוא מבנה החשיב, תהליכי קבלת ההחלטות שלו, תהליכי האוטפוט של המשפטים שלו עובד בצורה מסוימת, ושלך עובד בצורה אחרת. ואתה מנסה כמו להרבב שמן עם מים ולגרום להם להתאחד. שזה יפה. כן, בסדר יפה, בסדר יפה, אבל אתה יודע כמה מאמץ זה כרוך וגם זה לא עובד בסוף. אין סוף מאמץ. כן, וזה גם לא, בסדר, וזה לא עובד. אז לפעמים אולי צריך לדעת לעשות, לדעת להתחבר לכל מבנה רעיוני. עכשיו, תראה, הוא מייצג משהו, הוא מייצג משהו, אוקיי? הוא מייצג את אותם החלקים בתוכך שמשחקים אותה כאילו הם ראש קרוב. ולא משנה מה אתה מסביר לו בהיגיון, אומר לך לא, ומחליף לך את המילה, ועושה לך מניפולציה, ומנסה לדקור אותך, ואומר לך בכלל תסתה לדקור אותי, ואם היה פה רש, הוא היה מביא לנו עוד כמה דימויים. לעניין. אתה מבין? זה מה שהוא מייצג. עכשיו יש אצלך את אותו מקום שאתה אומר לו א', והוא עושה ג', אתה מסביר לו זה, והוא עושה הפוך, ואתה זה, והוא עושה הפוך, ולא, וזה, וסיפורים, והוא תוקף אותך במה, והוא מאשים אותך במה שהוא מנסה בכלל להאשים את עצמו, והוא מרמה את עצמו, והוא מרמה אחרים, וסיפורים, ועניינים, ומכאן ועד הודעה חדשה, ואתה, מדבר איתו בהיגיון. בוא ננסה להבין. אתה מדבר איתו ברציונל. מזכיר לי קצת לסכסוך הערבי פלסטיני. זה דומה לכל מיני סכסוכים. שהם מדברים במקום אחר, והוא מדבר במקום אחר, ודו-שיח של חרשים. אז אני ניסיתי להגיד לך, בוא תנסה להבין את הנפרדות בין צורת החשיבה שלך, תתרכז טוב. תנסה להבין מה הנפרדות, מה ההפרדה בין צורת החשיבה שלך לבין צורת החשיבה שלו, ותנסה לראות איך אתה, הוא זה הוא, אבל איך אתה יכול להתממשק מצורת החשיבה שלך לצורת החשיבה שלו. הוא מבחינתי מייצג לצורך בדימוי, נגיד, כרגע מייצג את האין שכל, לצורך העניין. אין שכל, אתה אומר לו אחד ועוד אחד שווה שתיים, הוא אומר לך זה שתיים אבל לא שניים. שניים זה משהו אחר. אתה אומר לו שניים, אומר לך לא, אבל אמרת לי שתיים. לא משנה, הוא יהפוך לך את זה. ואחר כך הוא יגיד לך שאתה מבולבל ואתה לא, ולמה אתה מחליף את המילים, אתה מבין? אוקיי. עכשיו, מה שהפריע לי, עוד פעם, אתה לא מושלם, וזה מה יש, אבל לדוגמה מה שהפריע, שאתה מנהל דו-שיח, נחזור על זה עוד פעם, אני כותב לך, תנסה להבין מה הנפרדות בינך לבינו ולראות איך אתה משנה את אסטרטגיית הדו-שיח, ואני לפחות לא חוויתי שהבנת את מה שכתבתי, שירדת לעומקם של דברים, ושאמרת, בוא באמת ננסה להבין למה זה וזה וזה, ובוא ננסה לגבש אסטרטגיית דו-שיח חדשה. אני הבנתי אותך אחרת כאן. אני הבנתי שתנסה, הבנתי כאילו ש... חשבתי שאתה אומר לי, תנסה להבין את ה... מה, אתם לא מסכימים, מה אתם כן מסכימים? כן, את המבנה, מה המחלוקת בכלל, מה... זה מה שחשבתי. אבל אתה תסתכל בטקסט, תראה שכתוב משהו אחר. יכול להיות. אמרתי לך, אסטרטגיית דו-שיח. כן. עכשיו, השאלה היא, האם אתה מסוגל לראות בתוכך את אותם תהליכי חשיבה של אותו א'? כאילו, קודם כל, האם אתה מצליח לראות בתוכך דו-שיח שאתה מנהל עם עצמך וזה לא... וזה כאילו כמו לדבר עם א', אתה מצליח לראות את זה? זאת אומרת, לא, אין בתוכי כזה. אני מניח שיש. קשה לי למצוא. אתה לא רואה אותו, אבל. קשה לי לראות אותו. אולי אתה כנראה לא מדבר איתו כמעט. ברוב ירוש. אתה לא מדבר איתו, אז אתה אפילו לא חווה את הקונפליקט. אני לא יודע מי, מי אני רב. אתה פשוט כל כך יש פער שאתה אפילו לא משוחח איתו. בוא נגיד אם נקרא לזה הצד הלא שכלי, משהו יוצא כאין שכל. אני גם, כאילו, אחת המשימות שלקחתי בעקבות מה שאמרת לי בזמנו,
זה לזרוק את הלוי, לזרוק את האמון, לזרוק את הדברים, האין-סכל, לעשות לדעת יותר. כן, אבל, מה, אבל מה עושים עם אותם חלקים שמסרבים להתממשק למנגנון? תסתכל. מה רציתי להגיד לי? האם זה יהיה נכון לומר שיש דברים שאתה מבין אותם ולא מרגיש אותם? נגיד שאתה מבין בשכל שאתה לא אמור לפחד ממשהו, ואתה עדיין מפחד מאותו דבר. לצורך העניין, כן. אוקיי? יש, אני בטוח שיש. אוקיי? יש, יש. יפה. זה בעצם אותו א'. זאת אומרת, הוא מבין בהיגיון, הוא מבין, הנה, זה אני הוכיח לך. לא, הוא אומר לך, לא, תראה סיפורים ופרצופים וזה, ואתה בכלל לא הבנת. כמו שקוף, אתה מזה קוף? קוף, האשים אותי, אמר... קבלינקה. כן. לא, אבל עכשיו היה לו קומבינה חדשה, מה האשים אותי? האשים אותי אמר, תראה, השכל הוא לא רחמן, הוא אומר, הרחמנות שלי היא מעל השכל. הוא ראה שבשכל הוא יוצא משוגע, אז הוא אומר, תראה, טוב, הם עבודים, הם עם השכל היום מסוגלים להבין את הרחמנות שלי. כאילו, אתה מבין? הם בסדר, אלה מתכחשים לטבעם. מה, כאילו, עכשיו הוא כבר משמיץ את השכל כי השכל הוא רחמן. כאילו, אתה מבין? עכשיו כאילו השכל כבר... כאילו, קודם הוא לא היה נעים לו להגיד אין לי שכל. עכשיו הוא כבר אומר את זה פורמלי, תראה, השכל מוביל למסקנה הפוכה ממה שאני נמצא. אתה מבין? זה נחשף, לאט לאט הפרצוף. למרות שגם אתה אומר שזה מוביל בסופו של דבר... לא, לא מעניין מה אני אומר. אך מה הוא אומר עכשיו? גזרת דגמת. לא אכפת לי מה אני אומר, אז איך מה הנושא? כאילו, אתה מבין, כאילו מעקמים לך וזה, וזה העיקר להישאר בעמדה שלו, מה, מה? אבל ראו לך את זה. לא, תראה, לא הבנת, לא, תראה, זה כבר לא בשכל, זה מחוץ לשכל. עכשיו היה לי קונפליקט, הרגשתי. נו. דוגמה. מצד אחד אמרתי עצמי, טוב, זה לא מעניין, תראה מה אני לא פוקס. תפקס, מה אכפת לך סיפור? מצד שני אומר... במה? לא, שאני שומע סיפורים, עכשיו סיפרתי לסיפור, אני שומע סיפור של אנשים או משהו, אני אומר לפעמים, טוב, תתפקס בדיוק מה אתה רוצה, תתמקד, מצד שני... לא הבנתי, תסביר מה אמרת עכשיו. אופה. אבא סיפרת לך סיפור רכילותי על גוף. סיפרת לסיפור, עכשיו אני אומר, טוב, מה זה מעניין? מה אתה... תתרכז, תעצור, תנשום עמוק. מה אמרת? זה לא מדויק, מה אמרת? מה זה מעניין? לפני כן, מה אמרת? סיפור... סיפרת לי סיפור. סיפרת לי סיפור. הגדרת אותו כסיפור. כן. מה יותר מדויק היה להגיד? יכולתי להגיד, אמרת לי דברים. העברת לי אינפורמציה. העברת לי אינפורמציה. יפה, העברת לי אינפורמציה, זה נשמע יותר ניטרלי. טוב, סיפור זה נשמע כביכול... סיפור, קטלקת אותו מראש, כן, לא מעניין. מה זאת אומרת, אז למה זה לא מצליח להתרכז? כי אתה מראש מזלזל, אתה אומר, עזוב, זה סיפור, זה לא מעניין. טוב, היה בחור שם, היה רבי נחמן, אמר, השיחת חולין של תלמידי חכמים, זה חכמים לפני כן אמרו, היא צריכה לימוד. כשתלמיד חכם מספר לך סיפור, שיחת חולין סתם אומר לך איזה משהו, אתה צריך לרגע למה כל משפט יש איזה משמעות. אבל בפרט שזה סיפור כזה, שהוא כאילו לא סתם סיפור. אתה מבין? ורבי נחמן עצמו השתחצן בזה שהוא אמר, אני יודע לספר סיפורים. אתה מבין? כאילו הוא השתחצן בקטע שהסיפורים שלו הם הטופ לבל. כי אני יש לי איזה סוג של פוקוס, כאילו, אני אומר, רגע, משהו, מה, אני מנסה, אחרי מה אני עודף? כאילו, למה זה לא עניין אותי? למה כשאני מדבר על זה? אתה לא בפוקוס מאוד סיבה. למה אתה לא בפוקוס מאוד סיבה? כי קודם אמרתי לך, שכשאתה רואה פרסומת בטלוויזיה, אתה חווה אותה שונה מאשר הספר להיות אלוהים. ואתה אמרת לי, לא. עכשיו מבחינתך, אתה מתעמק בזה באותו מידה. לא. אבל הנה עכשיו לדוגמה, אני מספר לך סיפור. אמרתי לך, תגיד לי, בעבודה, כן, אני מנסה להבין. אבל הנה עכשיו אני יושב מספר לך סיפור, ואתה חושב שזה סיפור. אבל מה זה שונה מלישון אם יש בשולחן או אין בשולחן? אתה לא באמת כל דבר מנסה להבין אותו, לרדת לשורשו או לראות. קח לדוגמה שישבנו ביום שני, שלמד אמר לי איזה משפט, ואתה ראית אותי כזה מתרכז, אוקיי? למה? אני בלי א'. אוקיי.
ואמר לי משפט, וראית אותי כזה מתרכז וחושב, אני כל דבר שעובר לידי, זה או שאני בוחר להבין אותו, או שאני לא... אני כל דבר, כל אינפורמציה שעוברת לידי, זה או שאני בוחר להבין אותו, או שאני לא בוחר להבין אותו, אבל אין דבר שאני בוחר, שאני אומר זה יותר מעניין מזה, זאת אומרת, אני רוצה להבין את זה, לא רוצה להבין את זה. נגיד לדוגמה, נגיד שאני אבוא ואני אראה, נגיד, כל זכוכית שבורה על הרצפה, והזכוכיות עפו מתחת לארון, נגיד. אני יכול רגע לתפוס ראש רגע, מה זה אומר, למה עפו מתחת לארון, מה זה מייצג, מה השורש הזה, איך זה מגיע לראשון, אני יכול להגיד, לא בא לי להבין את זה. אבל אין בעולם אינפורמציה שהיא יותר מעניינת מאינפורמציה אחרת. השאלה היא, בא לי להתענן בו, לא בא לי להתענן בו, אבל אין משהו שהוא יותר מעניין. אפילו שהסתכלתי עכשיו על הדף, אמרתי, רגע, למה ציירתי ציור כזה? למה לא ציירתי מיגול אחר? עכשיו, אני יכול, ואני מנסה, מתבונן בתהליך, לדוגמה. אני גם עושה את הדברים האלה, שאני לא עושה את רגע... אתה גם עושה את זה, ברור. לא, לא מספיק לעומק. לא, אתה גם עושה את זה, זה שזה לא מספיק לעומק, זה אנחנו יודעים. רגע. הבעיה היא אחרת, שאתה אמרת, שמבחינתך, שאתה רואה פרסום בטלוויזיה, זה כאילו לקרוא את הספר להיות אלוהים. אבל הנה, עכשיו עכשיו סיפרתי לך סיפור. לא אמרתי את זה. אמרתי שאני גם כשאני מסתכל טלוויזיה, אני עדיין בוחן דברים. טוב. אני כאשר סיפרתי לך סיפור, ואתה לא היית מרוכז בו. אותו דבר גם כן עם אנשים שמדברים איתי לפעמים. אני חס לחרדה לפעמים. ככה דוגמה. האדם בעבודה מדבר איתי, אני מרגיש כאילו... מה? ואז אני רוצה רגע, רגע, מה? למה? תתאפס? כזה, זה מתרכז בה. מה הסיפור שם? מאוד פשוט. אתה חווה קונטרסט רציני בין מה שקורה פה לבין מה שקורה בתוך הדפים האלה. נכון. ולכן אתה לא מצליח להתרגל, מה שמסבירים לך. כן, שזה אחד הסיבות. אה? למה אחד? לא. זאת הסיבה. אני לא יודע. טוב, מבחינתי זאת הסיבה. ריכוז, רצון. מה אני מתרכז, מה שמעניין אותי, מה מעניין אותי, מה שאני חושב יכול להביא לי תועלת. ניר, אתה חושב שיכול להביא לך תועלת יותר עם משהו. נכון. אני מסביר לך שיכול להביא לך תועלת אם תתחיל להתרכז מה שאומרים לך ותכפיל את רמת הריכוז לפי אלף. מישהו בעבודה אומר לך, תביא לי, מה תביא לי? דוגמה. בורג. אני אומר לך, תביא לי בורג. אתה צריך להגיע לכזאת רמת ריכוז שכשאומר לך תביא לי בורג, אתה במו עיניך לא יודע כלום. כלום, יש, אין, הוא, חושים, סיפורים, בורג. תבין, לא רק שאתה לא צריך לא לחשוב על מה שהוא אומר, אתה לא צריך לברוח לי לאיפשהו. תגיד, כן, זה רק אשליה, זה לא אמיתי, אני בכלל לא שומע את זה, אני רק צופה בזה. לא, לא. תסתכל לתוך זה עד שתראה מאיפה הוא הגיע לפה. וכשהוא אומר לך, תביא לי בורג, אתה יכול, אתה לא חייב, אבל בעיקרון, ברעיון, אומר לך, תביא לי בורג, איך הוא אמר תביא לי בורג? באיזה עוצמה הוא אמר תביא לי בורג? למה הוא אמר תביא לי בורג? למה הוא לפני כן אמר את השם שלי? למה הוא לא אמר את השם שלי? ברמת תהליכים כזאת. עכשיו, אתה לא חייב לעשות את זה. אני נגיד ביום יום, לא כל דבר שזה בודק, אבל בעיקרון, זה הסוף. זה הסוף שבסוף, כל תהליך, אתה מחבר אותו לשורשו. לא שיש תהליכים שאתה אומר, עזוב, זה לא קשור לשורש, אני צריך להגיע לאזור אחר. לא, אחד. אני מסכים, אני מבין שזה קשור לשורש, אבל כנראה אני מרוב מאוד שאני מרוכז, כאילו... אבל אולי אני צריך קצת עכשיו הפוך, אוקיי? לא, מה, במה אתה מרוכז? מה אתה מרוכז? אני מרוכז משהו אחר, פירושו, אני לא מבין שזה מחובר לנושא שאני מרוכז בו. נכון. לא, זה כמו כאילו, דוגמה, יש לך פרויקט, יש לך דוגמה, כאילו שיש לך פרויקט, דוגמה, שהראש שלך כל היום עסוק בפרויקט הזה. אז אתה כאילו מדבר עם האנשים, זה כאילו... סתם שתדע שמבחינה פורמלית אנחנו עברנו נושא מאותו א'. יש נושא של איך משנים אסטרטגיה, ששם יש שכל ספציפי מה אותו א' מייצג ומה עושים איתו, אבל... או שזה בעצם מה עושים עם אותו א' שבתוכך, אבל יש את הנושא של... בסוף כמובן אתה מתחבר, ויש את הנושא של למה אתה לא מתעניין במה שקורה סביבך. אוקיי. אני אומר לך, אם אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה, המתודולוגיה היא להתחיל להתעניין יותר במה שקורה סביבך, יותר, הרבה יותר,
בלהבין כמה שיותר דברים על העולם. על העולם. אוקיי, אז נעשה את הגישה הזאת. אני לצורך הסיפור, כדי שתהיה התאמה בין הסיפורים, אני לצורך הסיפור עברתי תהליך דומה לשלך. גם אני חיפשתי את עצמי, אז רבי נחמן אמר, תקשיב, כשאתה משיג את כל מה שיש באדונסי להשיג, אז עכשיו שכלו שכל הנקנס. בעצם הבנתי, מה שזה בעצם גרם לי שהתחלתי לחפש את התשובות בחוץ. זאת אומרת, הבנתי שהתשובה תשתקף אליי בהשתקפות של תהליך מתהליך חיצוני. באמת שבאור... ואז לקחתי תהליכים שאני לא מבין אותם בחוץ, תהליכים שלא קשורים בכלל סתם, התהליך, למה, איך הפילים מדברים אחד עם השני? פשוט זוכר על איך הפילים מדברים אחד עם השני, איך צמחים מעבירים מסרים אחר, כל מיני דברים כאלה מוזרים, איך בונים חלליות, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. והבנתי שבעצם אני לא, אני, כשאני לומד איך בונים את החללית, או למה בחלל עפים למעלה ופה עפים למטה, יש פה בעצם מהלכים, תהליכים, שמהם בסוף השתקף עליי הבנת התהליך הראשון. כן, זה מה שרציתי לעשות דוגמה אתמול. כמו רציתי לעשות, חשבתי לשאול את רפיד לגבי זה. איך עושים תרמיות? איך כל מיני דברים כאלה מעניינים. אמרתי, כן, בוא נראה, טוב, בוא נראה, אם אני אבין את התרמיות, איך שעושים דוגמה, סוג של תרמיל, אפילו קוסמים או משהו, איך הם מנצלים את... נכון, נכון, איך עובד המוח, איך מתאבדים בבדם, אז אני אבין מה, איך אולי אני... בקיצור, מה שזה אומר, אוקיי, מה אתה מבין מזה בעצם? אבל תעשה את זה בצורה מסודרת, כאילו, קח את זה ממש בצורה מסודרת. מבחינתי, לא יודע, סתם בשביל הדימוי כל יום, שב ותראה, אתה צריך לראות שעה נשיונל ג'וגרפיק או משהו מהערוצים האלה. אבל זה אני עושה בשמחה. לא, אבל כלימוד, כשיעור לימוד. צריך להתחיל לקרוא מגזינים של מדע, מגזינים של זה, להתחיל לקרוא, להתענן מה שקורה בכדור. להתחיל ללמוד תהליכים ש... עכשיו, מה האינדיקציה אם צריך או לא צריך? כאילו, אם זה לא מאתגר לך את המוח, דלג לבא. לא אם זה לא מעניין אותך. אם זה לא מעניין אותך, תתחיל להתעניין בזה. אוקיי. יש לפעמים, נגיד, דברים שלא מעניינים. כאילו, לא מעניינים במובן של בסדר, הבנתי את זה. כאילו, אין פה מה... אין פה הרבה מלך, אין פה הרבה שכל בעניין. איך אני יודע אם זה לא תרמית? כן, כן, אני חושב על למצוא לך תשובה. אתה אומר, כן, כי גם מה שאני אגיד סיפרתי לך עכשיו, גם אמרת, זה כבר הבנתי את זה. שאני אתנה לי ספר של קוסמים. קודם כל אתה צריך ספר, אתה נכנס ליוטיוב, אתה כותב how to, ויש לך את גם את הקסם וגם את הלבנה וגם את האחרי וגם את ההסבר. וואלה. יש לך את כל ההסברים. מה שאני בעצם מנסה להגיד לך, זה כדי להתקדם בצורה יותר מסודרת, זה כמה שיותר להבין תהליכים. אני אתן לך סתם בדוגמה, נגיד שאני קרא, נגיד שאני ראיתי בתוכנית שאיך הפילים מדברים באמצעות שהם רוקעים ברגליים, אז הם רוקעים ברגליים בקצב מסוים, ואז יש להם חיישנים שמי שעומד בקצה השני של היער הוא מרגיש תנודה של מי שהוא שרקע ברגליים, ואז לפי הקצב הוא מבין מה זה אומר. עכשיו, ואז בעצם הבנתי, רגע, אז הם מדברים. זה סוג של דיבור. אז בעצם נפל לי בראש, רגע, אז גם זה מדבר, הנה, גם הוא מדבר איתי. תבין? זהו, דוגמה. כאילו, מראה לך איך תהליכים מתחברים לתהליכים, זה בעצם סוג של אחדות. מקום, מקום, פיל, פיל, שני מקומות, איך הם הפכו להיות אחד, באמצעות הקצב של הרגליים. אז הם דיברו. אז אני דיברתי איתו, והוא דיבר איתו. אז אפשר להגיד שגם הזרם של המים דיבר עם המים שבצד השני, הוא בכלל דחף אותו. אז אפשר להגיד שהסיבה הראשונה דחפה את הסיבה האחרונה באמצעות איזה משהו. תבין? ואז אפשר להגיד שכמעט אין בין איזשהו קשר בין הראשון לאחרון, ואז אפשר להגיד כן. אז גם בין הכלום ליש יש קשר. זאת אומרת, אם יש קשר, אם זה דו-שיח, והפיל שמדברים זה דו-שיח, שהם במקום אחר, והדו-שיח הוא ברמה שלא נראית כדו-שיח, אז הסיבה הראשונה והתוצאה האחרונה הן גם כן כאילו לא קשורות, כי הן במרחק זמן סופי, ואף על פי כן הן קשורות, אז אני גם יכול להגיד, גם האין והיש קשורים למרות שנראה שהם לא קשורים. לדוגמה, דברים, זה השתקפות של תהליך.
לדוגמה, אתה מבין? זה דוגמה נגיד. הנושא של לראות יותר תהליכים, להבין תהליכים. עכשיו פשוט תיקח עוד דברים שמעניינים אותך. אני אשאל את עצמי, מה... כאילו מה שאני בעצם מנסה להגיד שאתה יותר מדי, עוד פעם, יש יתרונות גם במה שאתה עושה. כל דבר יש בו יתרונות. אבל אתה אולי יותר מדי מושך את עצמך לשאלות המופשטות. שזה גם טוב, כי אתה יודע, אם אתה נכנס ללמוד קראטה, ואתה מראש נכנס לשיעור של המתקדמים, אז מצד אחד אומרים לך תחזור למתחילים, אבל מצד שני, כל שיעור פה במתקדמים זה כמו 100 שיעורים במתחילים. כן, מצד שני, אתה אין לך את הבסיס, אז... מצד שלישי, אם אתה תצליח לשרוד את המתקדמים, גם בלי הבסיס אתה תגיע למתקדמים. אבל מצד רביעי אתה יכול לעשות משולב, גם וגם. גם לקפוץ מעל הפופיק, לעלות את הרף למעלה, וגם בדברים היותר בסיסיים. העניין שאני עושה את זה, אבל אני עושה כאילו אולי... אתה עושה את זה, לדעתי, לא בצורה מוצהרת. מה זה לא בצורה מוצהרת? אני בזמנו נגיד לדוגמה, מבחינתי, כל מי שהיה מחדש לי משהו, הייתי מוכן לתת לו איזה משהו מסוים, אוקיי? ומבחינתי כל מי שהיה מחדש לי משהו בכל נושא. מבחינתי גם אם יחדשו לי איזה שכל, איזה משהו באיזה נושא אחר, הייתי גם מוכן לתת הכל בשביל משהו, שאני אגלה משהו חדש על העולם, משהו שאני אבין באופן מהותי את העולם שונה מאשר קודם, בכל נושא בעולם. מבחינתי כל נושא בעולם ידעתי באותו מידה. זה העניין שלא כזה בדרך שיש כבר... לא, אבל זה לא אמת, אבל זה לא אמת. אבל זה לא אמת, זה לא אמת. אני לא בטוח אם זה לא אמת, אני אבדוק את העניין הזה. קח דוגמה, נגיד את הנושא של... איך אני יודע להגיד שזה לא אמת? איך אני אגיד את זה? לא, הספר היחיד שהוא... איך אני יודע להגיד שזה לא אמת? לא ספר, עזוב אותי מספר, אומר לך תראה את התוכנית, תתבונן בה. אוקיי. עכשיו, איך... לא אומר לך שם תקרא ספרים, הבעיה בספרים, בספרים יש בעיה, שיש הרבה מלל שהוא סתם. את כל הספר אפשר לסגור בשלושה משפטים ולהתבונן, לא צריך את כל הספר בשביל להציג את המשפט. כאילו, אפשר לעשות את הסיכום, תביא את הסיכום ואני אנסה להבין. בסופו של דבר יש כמה... איך אני נגיד יודע שאני יש לך עוד הרבה מה ללמוד? כי נגיד לדוגמה אצלך, אתה עדיין נגיד, סתם דוגמה, נגיד בקטע של החושים. העניין של איך עובדים החושים, נגיד, אתה עוד לא מבין את העניין הזה. מבחינתך שאתה רואה קיר, זה לא אני יודע שיש קיר, זה אני רואה קיר. מה לא, מה לא, אנחנו דיברנו על זה, מה לא? לא, בסדר, נתעמק בעניין. דיברנו על זה, זה יש קיר. יש פה קיר, זה לא יש פה קיר, זה אני יודע שיש פה קיר, ואני יודע שאני פה, ואני יודע שאני משם, עכשיו אני יודע. משחק של אינפורמציות, נגיד. אתה חווה את הדברים בצורה מאוד ממשית. זאת אומרת, אתה לא באמת לא אין עוד מה לחדש לך, יש עוד הרבה מה לחדש לך בדיוק. לא, לא אמרתי שאני מה לחדש לי במובן... יש כל תהליך אתה מבין אותו, כל תהליך אתה מבין אותו. אני לא מבין אז מה זה להבין תהליך, תסביר לי מה זה להבין תהליך. נגיד לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. תראה, הרעיון הוא שהאחד משתקף דרך הבנת התהליכים. אוקיי. לדוגמה, סתם מה שאני זוכר בזמן, נגיד לדוגמה, ישבתי לראות איך תכננו את האיים שליד דובאי. ליד דובאי יש איים. מכיר את הנושא? אין, תכננו, אוקיי. לא, יש דובאי, וליד דובאי החליטו שעושים אי בתוך הים. מה, זה עם הדקל הזה? הדקל, יפה. איך עשו את הדקל? לדוגמה, מה עשו שם? אז הייתה שם חשיבה ותכנון, ואם אני אעשה ככה יהיה ככה, ואם נעשה ככה יהיה ככה, ולכן צריך ככה וצריך ככה, ומפה ומשם ומשם ומפה וזה. יש איזה תהליכים, יש איזה חשיבה מאחורי העניין, זה לא? טוב, שפוך פה אבנים והנה יש לנו אי. לא, זה לא עובד ככה. יש חישובים, ויש כוחות שפועלים, ויש היצע, וביקוש, ומשאבים, ויכולות, ופונקציות, ואפשרויות, ולפני, ואחרי, ובכוח, ובפועל, ופוטנציאל, ומימוש פוטנציאל, ולפני מימוש, ואחרי מימוש. יש פה איזה מבנה רעיוני שלפיו בנו את התהליך של, של הדבר. Okay. עכשיו, כל תהליך אתה יכול להפשיט אותו, להפשיט אותו, להפשיט אותו, להפשיט אותו, להפשיט אותו, עד שאתה תגיע ל-יש הבדל בין השלם, ואז תגעת לאחד.
דוגמה, נגיד, כשתכננו שם את האי, היו צריכים לשים סלעים, נגיד לדוגמה, איך הביאו את הסלעים לשם? מאיפה הביאו סלעים? מאיפה הביאו אותם? מהיבשה? מהים? איך הביאו את הסלעים, אתה חושב? מוניה. קודם כל, אתה יודע כמה סלעים היו צריכים להביא לשם? לבנות איים? איזה אונייה? מאיפה הביאו סלעים? הלכו להר, חצרו, הביאו סלעים, שפכו בים. אני זוכר מה שהם עשו, הם עשו... משהו שאיבת חול מתוך הים ובחוץ, משהו כזה. הם לדוגמה לקחו משהו, מכונה, ששטה כן. בים במקום אחד, אוספת מהקרקעית, כן. דורסת אותם, ואז נוסעת ושופכת אותם במקום אחר. לדוגמה, נגיד תהליך כזה. מה הוא מייצג? מה הוא אומר לגביך? אתה רואה את ההשתקפות שלו בתוכך? הנה, יודע מה זה, יודע מה זה נגיד סוג של אינדיקטור אם זה אמור לענות לך או לא. אם אתה לא רואה אותו בתוכך, אתה חייב למצוא אותו בתוכך. הנה, דוגמה. לא משנה מה בכלל, לא משנה באיזה נושא. אתה רואה את זה בתוכך? אתה רואה איפה בתוכך יש את המים, יש את הסלעים, יש את האי, יש את האונייה, יש את המרב חובל של האונייה, יש את, את הדיירים, אתה רואה את זה? אם לא, אתה חייב להבין את זה. כאילו בשלוף כזה, לא, אני צריך לחשוב על זה. אוקיי, אתה צריך לחשוב על זה. איפה בתוכך יש תהליך כזה? זה תתחיל להתעמק, זה. כי כדי להבין איפה יש בתוכי את התהליך של איסוף הסלעים מהקרקעית של הים, זה בעצם אומר שאתה צריך לקחת את איסוף הסלעים מהקרקעית של הים ולראות אותו בצורה מופשטת, ואז להלביש את זה עליך. וההפשטה הזאת, בדרגה הבאה שלה, או בכמה אחריה, זה אחד. זה הסוף. איך דוגמה אני עושה את זה? זה פשוט מנסה להבין. תן לי כלים איך לעשות את זה. רגע, קודם כל מה הבנת? הבנתי. אני מבין את הדברים האלה. אם אני אראה בכל דבר תהליכים שדברים עליי, אז אני זה הכל כאילו. לא, אתה תהפוך להיות חכם פי 100 מיליון יותר מהר. כי אתה כל היום תהיה בלמידה. אוקיי, גם. גם. אם אני צריך להבין, אם זה מה שצריך להבין את זה, זה לא חוץ פעם. אתה צריך להגיע למצב שכל... נו, בסדר, אתה רק עכשיו לדעת שצריך להבין, צריך להיות חכם. לא יודע אם זה מחוי לך. בסדר, אתה צריך להבין, כן, יש לך... עזוב. אני לא יודע מה רוצה שאני אגיד לך, שאני אגיד כן, אני בטוח שצריך להיות... איך אני יכול להיות בטוח? גם כדי להיות בטוח בזה אתה צריך להיות יותר חכם, נכון? או שעכשיו תבין, אני צריך להרגיש. עזוב, בסדר. בסדר, אוקיי, נו. תקשיב, לפי מה שכתוב, לפי מה שכתוב פה, אתה צריך להיות חכם, לפי מה שאתה יודע, אתה צריך להיות חכם. בסדר, חכם. פי 100 מיליון יותר חכם ממה שאתה. כך משחקי מחשבה, תתחיל לפצח אותם. עד שתמצא את האלגוריתם של איך אני מפצח את המשחק הזה. ברמה הזאת, תתחיל לפתח את המוח. ברמת הבנה. אבל בוא נגיד, ניקח את הנושא של ההשתקפות של התהליכים. כן, אתה צריך להיות יותר חכם. לא יודעת אם היא חכידות, בוא לימיון. למה, הנה עוד פעם, אתה לא מספיק חכם. למה אתה מזלזל בחידות, למה? לא זלזלתי בחידות. אבל למה אתה עזוב אותי מחידות, בוא לימיון. לא, חידות. למה אתה מזלזל? לא זלזלתי אבל. אתה כזה אמר, אתה עזוב אותי מחידות. בוא נדבר על דברים יותר... כן, למה אתה מזלזל, למה? טוב, חידות. אני בזמנו עשיתי אמנות לחימה משולבת. גם היה לי שהרגשתי שאני לא מצליח ללמוד פה. הלכתי לאינטרנט, משחקי חשיבה. אוקיי, אתה עובר אחד אחד, עד שאתה מוצא את הדרך איך פותרים אותם. לא משנה מה, אתה תגלה איך פותרים. עכשיו, אני יכול להגיע למצב שאני אומר, הבנתי איך פותרים, לא בא לי לפתור. אבל הבנתי איך פותרים, אין מצב שיש משחק שאני לא מבין את הקונץ שלו. אין דבר כזה. אני אשב, כי אם אני לא מבין את השכל של הראש שבנה את המשחק, איך אני רוצה להבין את אלוהים? אפילו מישהו כמוני שבנה משחק אני לא מבין אותו, אני רוצה להבין את אלוהים? איך אפשרו? אין אפשרות כזאת. תבין, דוגמה, זה היה לי זמן שהייתי יושב, הייתי פשוט מפצח, מה, כאילו... אני שואל את עצמי, איזה מחייב לי? האם זה מחייב מה שאתה אומר? כשאתה אומר, אני צריך להיות בן אדם, כאילו, האם באמת הגישה להבין את עצמך, זה צריך להיות פאקינג גאון או משהו בסגנון כזה? מאוד פשוט. מה זה להבין? שכל. מה זה להבין ב-100%? 100% שכל. זה הגדרה. מה אמרת אתה רוצה? להבין איך מבינים? או שאתה לא מבין איך מבינים? איך אני מבין דברים? היו לי לדוגמה, פעם אחת הבנתי משהו. כן. לא פעם אחת. באופן... כן, באופן מה? את
אתה יכול להגיד שההבנה באה יותר בקלות, אבל ההבנה היא שכלית. לא, אני לא אגיד שההבנה היא לא שכלית. ההבנה היא שכלית. אבל אני לא... אני שמח עכשיו שהבנתי מה, מה עוד לא הבנת. זה מאוד עוד, כאן אפשר לדעת איפה אתה יכול להתקדם. זה טוב מאוד. אה, הנה. עוד לא נפל לך סימון לגבי הדרך, לדוגמה. אתה עוד לא סגור על הדרך, נגיד. ולכן אתה גם כן הולך בסוג של סחור סחור. כן, מישהו, אני מקשיב. במיוט? רגע, רגע, רגע. עדי, אני אחזור אליך. קצת. אוקיי, מה הבנת? זה משהו שאולי... אתה רוצה הפסקה? לסגור את העניין?